ما متصاوب بنينوش ماتي ومهم لي ماتي ومهم لي قوم بي تتقوم بيوم شبات ببوكيا شبا ببوكيا تلخ البرخة פעם הייתם אומרים לי את זה, אתם אומרים לכם מה... איזה שטויות אתם מדברים. אני... לקום בשבע בבוקר, בשבס. בכלל, לקום בבוקר. כאומן. כנראה שאתה מגיע לגיל שבו אפשר להתחיל, אני רוצה את עצמי יושב פה, עם כל הגוורדיה של בני האנוש, המבוגרים. יושב בסאונה עם הכובע של הסאונה ומה זה נהנה? רוצה לעצמי אומר משפטים כמו אך, אם אני פה בשבת בבוקר אז הכל טוב, אם הגענו לפה שמרו, איזה יום תענוג משתבח שמולד יום כזה יפה שמיים כחולים עננים אפשר מסתרב את השמש ואני פה שרוע על הדשא מה שנקרא פרספקטיבה אלכסונית Oh yeah יצור שבע בבוקר, יוצא מהבית, הולך ברחובות, ברחובות שהם עמוסים ביום יום, וואו, ריקים, ריקים, אין כלום. פיודורוב, פיודורובנה, כך גדילה. ראש השמש של באר שבע. בקיצור, אני לכם, הולך ברחובות, פתאום אתה קולט איזה רחובות גדולים. פשוט יש כל כך הרבה תנועה ביום יום. מכוניות, אוטובוסים, מלא סטודנטים. פתאום אתה הולך ברחוב. ואין כלום. יש שני אנשים שהלכו לבית כנסת. איזה חתול ג'ינג'י אחד. ממש קמתי. יצאתי מהבית, לא קפה, לא קפה. פשוט תענוג. כן, השמש מגניבה, רק כשיש עננים, לפעמים היא נעלמת לזה 10 דקות, פתאום היא עקר. אוי, פשוט תענוג. לפעמים צריך ללמוד מהחתולים. לרבוץ. לרבוץ, נכון? לרבוץ? או לרבוץ. פיודורובנה, פיודורובנה, ולריה, פיודורובנה, פיודורובנה, ולריה, פיודורובנה, פיודורוב. עכשיו עבר פה פרפר לבן. היי פרפר מצחיק השמש שהיא לא בעננים היא מה זה חזקה שהיא בעננים נהיה ממש קר בגלל זה נראה לי קודם למזג אוויר הזה מעונן חלקית חלק מהשמיים עננים חלק מהשמיים הם ללא עננים כלומר השמיים מעוננים באופן חלקי שנאמר, Oh yeah. כאן גדילה שלא תחוצץ. הולכים על 2, הולכים על 3, הולכים על 4, הולכים על 5, הולכים על 6, הולכים על 7. טאנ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 א
يا بابا بابي بابا بابا لا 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 لا